רצתי אל המים, לך יצא. חשבת גם אם מישהו מרגיש כמו שאתה. המשכת להכין את אותו הקפה, ולא טרחת שיהיה לך טעים. כל מה שהיה לך זה בפנים, כשזה מחשיך לאן הולכים כל הדברים. סיימת את הספר ונסעת לביתו של הסופר, אבל הוא לא דמה לגיבורו. ואם תבוא אליי בבוקר לשבת בשתיקה, תבוא אליי בלילה, אני הרע. נכון, לוקחים אותי, אבל אני תמיד חוזרת הביתה, איפה שהאור אף פעם לא קבע. לא הצלחתי לעבור דרך אפלה, אתה יודע שגם אם לא נתראה, אני תמיד אהיה. מה מציל אותך כשאתה חולה, כשבכל הדברים אין דבר יפה? איפה לקחת פנייה לא נכונה? כמה זה עלה? האם זה משנה? גם אתה מרגיש לפני שהולך לישון, כאילו צריך להפסיד שוב בכבוד. אתה עדיין מחפש את האמונה בין כל מה שכולם יודעים כבר לכאורה. אם תבוא אליי בבוקר לשבת בשתיקה, תבוא אליי בלילה, אני הרע. נכון, לוקחים אותי, אבל אני תמיד חוזרת הביתה, איפה שהאור אף פעם לא קבע. לא הצלחתי לעבור דרך אפלה, אתה יודע שגם אם לא נתראה, אני תמיד אהיה. האם נכשלתי במבחן? האם מצליח לתקן? אנשים אומרים את שלהם, אני אומרת כן. אם יש אצלך